המצב מוצ'אצ'וס. תקשיבו, אני ממשיך עם רובן. נשאר לך קטע מדליק לגמרי. נשים את המתופף האוטומטי של היוטיוב. עושה לרוץ על זה, זה פעם ראשונה שאני די מנגן את זה. זה נקרא שברולי, משהו כזה. אוקיי? Stay tuned. Are you ready? Are you ready? Yeah. Okay. Yeah. There. Just do one thing for you. Buy you a diamond ring.
just doing a thing for you. Oh yeah. Chevrolet by Reuben Ford.